אהלן, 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 אנחנו בים. עוד לא רואים, אתם עוד לא רואים את מי אני עומד להראות לכם. אתם עוד לא רואים אותו. הוא מאחורי הקלעים. בואו נשים אותו בפרונט, בואו נשים אותו בפרונט. קבלו אותו. במחיאות כפיים סוערות. שלום, שלום. שלום. מה אנחנו עושים היום? מה המטרה שלנו? פלמחים, או? סרגוסים, ארסים, בורים, וארסים. הכל, חוץ מביניות. אולי קרפיון יבוא שתיים, נראה. שיהיה בהצלחה. בהצלחה. אמיגוס, אני מקיץ שעבר. לא, בעצם לא מקיץ שעבר. בחורף הייתי פה פעמיים. אבל בגדול, המון זמן לא הייתי בדייק בוס. בים. יש לי הזדמנות. עם דדה ביתי, יש לי הזדמנות. שיהיה לי בהצלחה, שיהיה לנו בהצלחה. בורי, בורי! צלם, צלם! תראה, תראה! בורי, בורי! בורי ענק! איפה הוא? ילך. לא, למה ילך? למה? ענק. למה ילך אבל? מה ילך, דדה? אמונה! זה משהו באוויר, זה לא בטוח. איפה הוא, דדה? רגע, נלך אחורה טיפה. איפה הוא, דדה? ראית אותו? כן. בוודאות? גם אכילה שלו. מה הרגשת? לא רוצה לצאת! איפה הוא? לא רוצה לצאת, אם אני פרצוח, אני אקבור. באמת? ענק. מה אתה אומר? מה זה ענק? ענק. אני רואה איזה יופי. בוא תרים לי אותו לתיק, בוא. וואי, איזה בורי דדה! יואו! יואו! תיזהר דדה! יש! יש! היי! כיף! כיף! דדה! אליפות! וואי, יפה! תראה כמה שזה קל היה. יאללה, תוך שנייה הוא יכול לברוח. אתה מבין למה אני לא מושך? כן, איזה יופי. איזה עבודה? איזה יופי. ככה עובדים בורי. תענוג, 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 איזה יופי. יאללה, יאללה. כן, הרס זה אלימות. נכון, אתה צודק, הרס זה אלימות. מה זה? הופה! איזה יופי! איזה יופי, דדה! איזה אלוף! איזה אלוף! כן, איזה יופי! איזה יופי! לא, אתה מוציא, כבוד שלך! איזה חתיכה, תראה אותה! דדה, זה בדיוק כמו שלימדתי אותך! קצת יותר! איזה חתיכה יפה! אמרתי לך, בוא לפה, איי, איי, איי. יש לי מקום, ויש לי בולי. איזה יופי, כל הכבוד, דדה, באמת. חבר'ה, ניסיון של שבועיים, תראו איזה יופי. כאן כיף, תן כיף. איזה, יאללה. שבועיים, שבועיים וחצי, אתה יודע. ראיתי אבל, הוא שקע לך. לא, זה ככה צידה. וואלה, מה זה מושט?
איזה יופי זה היה. איך? עיר הרוסים. מה? אה, באמת? הנה, הנה. הנה, הנה. בורי, בורי. לאט, לאט, הנה, לאט. אבל החוט שלך, דדה. הנה, בורי, דדה. לאט, לאט. וואי, וואי, מה, הוא לוקח לסלע? לאט. איזה יופי, איזה יופי. דדה, אני מביא אותו. אני הולך אחורה, דדה. כן, אני מביא אותו אליך. איזה בורי! רגע, לאט לאט דדה. איי ווא דדה, על הראש, על הראש, על הראש. יש! בזכות דדה, בזכות דדה, אליפות דדה. תודה, תודה. אני נוסע הביתה, להתראות. איזה יופי, איזה יופי. הוא השקיע לי. איזה יופי. זה מאוד. אני לא מאמין. איזה יופי של בורי, אליפות. וואו וואו. יש! אה? איזה יופי שהוא אוכל, אה? מרגש, מרגש. בטח, בטח. יש, יש, יש. יש. יש, יש. אני לא בטוח שזה בורי. אם זה בורי הוא גדול. אם זה בורי הוא גדול. אה? לא, לא, לא נראה לי. לא נראה לי בורי. ארס. כן, חתיך. רגע. רגע. לא, אל תמוציא, אתה לא מוציא כאלה שכנזה. איך אני עושה לו? לא, תגיד לי. דדה תספורת. אני לא פעם אחד, עזוב. כך. תעשה לו עם מכונה, למה עם מספריים? דדה, יש טכנולוגיה מתקדמת. תקריא. הולך אני מחזיק את הדג. יאללה. רואה? ככה, ואז כמה שקיפות לכל את העליון. וואו, וואו, וואו. וואו, וואו, וואו. דדה, הקצב. דדה, אתה... כן, מכיר אותה, היא לא כיפית. כן, כן. וואו, וואו, וואו. אני עוצר פה. עוצר פה, הופך את היד. הופך את היד. אוי, וואו. אתה יודע מה? כבר על הדרך, בוא ננקי אותו, סתם, סתם. תודה. בראש. תודה, תודה. אני הרגשתי שזה לא בורי. אבל אני אמרתי לך, אני נכנס, לפי אכילה... אמרתי אין יותר, הוא יפריע עכשיו לדור. יפה. אמיגוס, איזה כיף, איזה כיף, אמיגוס. התחיל חלש. דדה הוציא ראשון היום, ראיתם את הבורי הגדול. אחרי זה הוציא עוד קוד שלא צילמתי. אחרי זה יצאו לנו ארסים, יצא לי בורי, יצא לדדה עוד בורי. איזה כיף. והכי חשוב, חבר'ה, זה עוד לא נגמר, עוד לא סיימנו. הופה. הופה, הרס, הרס. הרס, דדה. כן, חזק. יד יד, יד יד.
איזה כיף. בוא נראה את הראש שלו. מה? 4.3 קילו. וואו. לא, מה פתאום. כן. וואו. עכשיו אתה פה בכל היד. וואו, חבר'ה. אתה מגיע לסוף, אתה עוצר. כן, אה? כן. הופ. טוב, המספריים אצלי בכיס. נרטבתי! דדה, איך היה היום? מקסים. נכון? מקסים. הרבה זמן לא יצאנו ביחד לדוג, ויצאנו ככה לדייק בוס בכיף, נכון? אתה הפגזת כרגיל, אין מה לעשות, חברים. זה לא אהבת, זה שגרה, מה שקורה איתו, זה שגרה. בורים, מה רצית פה עוד? איזה אוטו גדול. בורי, כן. עוד מה תראו אותו. והנסים. כן. היה ממש כיף, ממש כיף, ממש כיף. חבל שזה קצר, רוצים להישאר עוד, אבל עוד מעט חושך. חושך. חבר'ה, נציג לכם את הדגים. בבקשה. בבקשה. תראו את הדגים. הופה, יש לנו פה 3 בורים, יש לנו פה אוטות גדול, 3 הרסים, סרגוס. חבל לכם על האף, חבר'ה, כל נחיר בצבע. איזה יופי. יש ארוחה? יש ארוחה, חבל על הזמן. יפה. איזה יופי. תענוג, חבר'ה. עד הסרטון הבא. אדיוס אמיגוס! היי!